בוקר טוב לכולם, יום ראשון, 18 ביוני, השעה עכשיו 10:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים כרגע בגובה אזור ה-30, בזמן של 5-6 שניות. גלים מכיוון דרומי, זה אומר שהסחף חזק צפונה והים במגמת עלייה. רוחות מערביות בינוניות מנשבות היום לאורך כל שעות היום. בשעות הצהריים והערב הים יעלה והתייצב קצת לכיוון ה-30-40 בזמן של 7 שניות. מחר יום שני הים ממשיך להתחזק ויהיו לנו גלים באזור ה-40 עד חצי בזמן של 8 שניות. וביום שלישי הים יורד קצת לכיוון ה-30-30 פלוס. סך הכל שבוע נחמד של גלים של קיץ, אבל לא איזשהו סוול מטורף עם גובה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם שבוע טוב.